לפעמים אדם עבר או עובר מצבים של צער מאוד גדול, וקשה לו מאוד מאוד להתנחם במה שעובר עליו. לפעמים גם יש לנו זיכרונות מהעבר שמעיקים עלינו, מצערים אותנו, שאנחנו נזכרים בזה, וזה קיים, וזה קיים בתוכנו. גם שאנחנו לא זוכרים את זה, רושם הדבר תמיד מלווה אותנו. כתוב בספרים הקדושים, איך זוכים בעצם לתקן את הצער שבלב מכל מיני דברים לא נעימים שקרו לנו. אומר רבנו שעיקר הנחמה זה אדם שיזכור שגם הדברים המצערים הם לטובתנו הנצחית. ולא בהכרח שאנחנו מבינים ורואים או מרגישים את זה, אבל אנחנו ממשיכים על עצמנו נחמה על ידי שאנחנו מבינים שכל מה שעבר עלינו זה מעט השם, הקדוש ברוך הוא העביר אותנו את הדברים האלה, הוא שלח אותנו למציאויות האלה, ולמה הוא עשה את זה? אך ורק לטובתנו הנצחית. ובוודאי שלעתיד לבוא אנחנו נבין שכל זה היה כל כך לטובה, כל כך לטובתנו, ויהיה לנו שמחה גדולה, אז ימלא שחוק פינו. ולשוננו רינה על מה שאנחנו מצטרים עכשיו, לעתיד לבוא ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. מה עלינו לעשות? עלינו להתחזק ולהמשיך מהאור שיהיה לעתיד לבוא, להמשיך את זה לעכשיו. לזכור שיום אחד אנחנו רק נשמח ונצחק ונרקוד ונשיר מכל הצרות שעברו עלינו. נכון שעכשיו אנחנו בתוך הצרות, אנחנו לא יכולים עדיין להיות במקום שיהיה לעתיד לבוא. אנחנו יכולים להמשיך עלינו נחמה והתחזקות ושמחה משם קצת לפה, וזה חיזוק גדול מאוד ונותן הרבה כוח לאדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.